כמה מילים על דיאטה, קיפוח ונתינה לתוך ספר הביפולים שלי. יש לפעמים בחיים רגעים טריוויאליים שהופכים לשיעורים אטומיים, וזה מה שקרה לי לאחרונה. יום אחד אכלתי עם הג'יניאס פלאפל בשוק בצלאל, ג'יניאס זה אילן בעלי. ואיך שאני מדייגת שם סלט מהצלחת ובוהה באנשים, אני רואה את האיש הזה. בול ווימפי, הדמות השמנה הזו שכל הזמן זוללת המבורגרים בסרטים של פופאי. ממש נקניקיית חוסה שמתפרצת מתוך כל פתח בבגדיו. הבטן נשפכת לו, הפה הבשרני מקיף את כדורי הפלאפל בעיניקה הרמטית, והוא כסוקר מרוב ריכוז באוכל. בחיים שלי לא ראיתי אחד שאוכל בכזו כוונה עצומה. טוב, לא מגיעים לצורה כזאת מלהיות מאוד רוחני, אבל הרי לכולם מגיע לחיות. והמסכן בסך הכל היה רעב, למרות שמבחוץ צורת האכילה הזו נראתה בהמית לאללה. אז חשבתי לי באופן פילוסופי, כמה באמת כל העניין הזה של אוכל הוא בעצם בהמי אצל כולנו, וזה שאצלו הכיסא שמול כיסא המנכ״ל נמוך מדי, ולכן מבחינים בזה תכף, לא עושה את כל העסק הזה בהמי פחות אצל שאר האנושות. וזה לא שאני נותנת שמות מכוערים לפעולות טבעיות, זה באמת כזה בעיניי. וכל זמן שנגזר עלינו לחיות על האדמה הזו, ככה זה גם יישאר, צריך לחיות עם זה. ואני, יש לי מחשבה בלב, תכף היא על הלשון. לא עוצרת באדום, לא עוצרת, מה לעשות? ומרוב שאני בטוחה שאף אחד חוץ ממני לא מבין רומנית, כי אנחנו פה רק 700 אלף אקזמפלרים מהתפוצה הזו, ומרוב שהוא גם נורא רחוק מאיתנו, אני אפילו לא מאוד מנמיכה את קולי כשאני אומרת לחבר שלי ברומנית את דעתי על האיש הזה ואיך שהוא נראה כשהוא אוכל. הוא מדובר בבן אדם רגיש לזולת מטבעו, ואני ברוך, ואני, שהיה מעדיף בכל עת לחתוך ברידים לפני שהיה פוגע במישהו במזיד. אבל עובדה, עוף השמיים הוליך את הקול שלי, והוא שמע. והוא הבין, והוא סובב אלינו את הגב. ואני חשבתי שאני מתייבשת על המקום. אלף מיטות מתתי שם, וכל אחת ואחת מהן הגיע לי ביושר. אז מה יכולתי לעשות חוץ מלהבין שכל אחד עם השיעור שלו? אצלו, אני בטוחה שהמלאכים השומרים עליו סידרו לו בקונדסות נגד כל חוקי הפיזיקה, מנהרת אוויר מוטרפת ישירה ממני אליו. כזו שבתוך כל הרעש והקקפוניה, בת קול חסרת פניות תגיע לאוזנו ותאמר לו, הלו, הלו, תראה מה אתה מעולה לעצמך עם האכילה הגסה הזאת. כי לפעמים משפט כזה שנאמר בתום גורם לבן אדם זעזוע יותר חזק ואפקטיבי מאלף רופאים וחמש מאות ראיות ששומרות לו על דיאטה ללא קולסטרול. אבל השיעור שלי היה, ללא ספק, לסתום את הפה שלי מביקורת על הזולת. כי הפוסל במומו פוסל. כי זה שהוא כל היום אוכל בפועל, ואני, סוגריים, בגלל התערבות שעשיתי שאני מורידה עכשיו לבד כמה קילו, כל היום רק חושבת מה לאכול ונמנעת מזה, לא עושה אותי יותר טובה ממנו. כי הוא רק השלוחה המבוטט בפועל של הקטע הזה שגר בתוכי, וברוב תחכום ושליטה לא רואים אותו. אבל ככה הוא נראה אצל כולנו, כל העסוקים בדיאטה כל היום. ובגלל זה גם שעת הנפש הגדולה הזו שלי, כי תמיד רק דברים שלא מטופלים בתוכנו, מוציאים אותנו משלוות הנפש כשהם מופיעים אצל הזולה. ואז הבנתי שהרעיון הגדול באמת עם הדיאטה זה לעזוב זה עם אוכל. לעשות הפוך על הפוך, לאכול וליהנות מהכל, אבל תמורת זה להפסיק לעשות מהאוכל כזה אישו גדול כל היום. באדון, נגדו, מסביבו, מלפניו, מאחריו ומכל צדדיו. יאללה, הגיע הזמן של כולנו, כל צרכני הדיאטות למיניהן, לצעוד ברחובות אחרים. פשוט רחובות אחרים מאשר הרחובות של האוכל. ולרחובות מבדרים לא פחות מאוכל. סרט, ספר, הליכה ברחוב, שינה, פעילות גופנית, שיחה בטלפון, פרויקט מלהיב, ואז כשהראש תפוס עם דברים אחרים, מרזים, ממש דרך אגב. קלי קולוטו כזה, בתור תוצר לוואי שקורה ממילא, לא בשום אופן ככוונה ראשית, כי אז הכשל הוא בהצהרת הכוונות. כי דיאטה זה קיפוח, וקיפוח דורש פיצוי, ופיצוי זה עם אוכל, וזהו, הלכה דיאטה. אבל, אם הבן אדם עובד הפוך, ונותן לעצמו, ובמנות קטנות, נתינות ופרגונים שונים, זאת אומרת, פיצויים, בלי שיוקדם להם שום קיפוח, ואני מדברת כאן על כל תחומי החיים, לא רק על אוכל, מיד יש לו עודף נדיבות בתוך הלב. ומהמקום הזה יש לו שקט, והוא לא לוקח לעצמו עוד פיצויים, להפך. רק ככה יש לו רזרבות של נתינה אמיתית לעולם.
ורק נתינה שבאה ממקום כזה מסופק, שמח, אמיתי ונדיב, רק נתינה שבאה מלב גולש וגדוש שרוצה להעניק בלי חישובים למיניהם, מצליחה להגיע לזולת. ורק זה, זה הוויטמין האמיתי שעובר את חומות הלב של הזולת. כל השאר זה חרטה, זה חומר מילוי לפרקי החזנות האלה בנוסח, אבל הרי קראתי את החיים שלי בשבילכם, ועכשיו אתם אומרים לי שלא אהבתי אתכם? לא, בטח שלא, והם גם צודקים. כי מה שהבן אדם המקריבן הזה אהב, זה רק את עצמו בדמות המרתיר. כי 10 דקות של נתינה אמיתית ו-100 שעות של נתינה פרש, 10 דקות מנצח, ועל 10 הדקות האלה הזולת המקורב אלינו יסגסג. לזה אגב קוראים חכמינו זמן איכות, וזה הזמן היחיד שנרשם. וכל נתינה או עשייה אחרת שבאה ממקום אחר, זה עמל שנשפך לפח. כמוהו כאי עשייה, אז באמת מוטב לו לעשות. בדוק.